יאללה. מה יותר כיף מדרג גלידות מ-1 עד 5? גועל נפש, 5. די, אני לא יכולה עם כל המאצ'ה, גרין טי הזה. מה אתם משחקים אותה? כאילו זה טעם שזה טעם של דשא. אני לא ממש אוהבת וניל. טוב, אני אשים את זה ב4. בא לי משהו כאילו טעם שיגרום לי לחשוב. גועל נפש. די עם הגרין טי הזה כל הזמן, לא הבנתי. 3. בסוף לא יישאר לי, אני סתם מדרגת לפי הסדר. מה ההיגיון? די! נו. פילטר מטומטם. 1. כאילו, אני אגיד לכם מה, לא בא לי שמשהו אחר, לא, די! קפה זה 1, אין מה לעשות. גם אם אתם לא אוהבים קפה, קפה זה... די לחזור על עצמו, אבל די. אתה יכול לחזור על עצמו, אבל אפשר כאילו להתקדם, אפשר טעמים אחרים, בבקשה? וואו, די. פעם אחרונה. -18! אני לא אוהבת את זה, זה מתחיל לעצבן אותי. לא אוהבת. די! יואו, למה...